בסדר גמור, איפה הכלים שלנו? פה, אתה רואה אותם? הם הולכים שם מכות. תיזהר מה סוחרת, מאחוריך, תראה מיון! 101! תהיו ערניים אחורה כל הזמן, ערנות מלאה פה עכשיו. וואי, זרקו שם לוחם. העיפו אותו. איפה? קינמון, זעיר 4 נכנסים גרשוני להורדה. וואי, הם מכלים אותם במכות. קינמון קיבל. את מי? את הלוחמים על הגב.